תהילים היומי היום כ"ה לחודש, פרק קי"ט, chapitre 119, אשרי תמימי דרך. לכו נרננה על אדוני, נריע לעשו ישענו, נקדם לפניו בתודה בזמירות נריע לו, כי אל גדול אדוני מלך גדול על כל אלוהים. אשרי תמימי דרך ההולכים בתורת אדוני, אשרי נוסרי עדותיו בכל לב ידרשוהו, אף לא פעלו עוולה בדרכיו הלכו. אתה עשו איתה פקודיך לשמור מאוד, אך עלי ייכונו דרכי לשמור חוקיך. אז לא אבוש בהביטי אל כל מצוותיך, עודך ביושר לבב, בלומדי משפטי צדקיך את חוקיך אשמור. אל תעזבני עד מאוד, במי זקן נער את אורחו. לשמור כדבריך, בכל ליבי דרשתיך, אל תשגני ממצוותיך, בלבי צפנתי אמרתך, למען לא אחטא לך. ברוך אתה אדוני, למדני חוקיך, בשפתי סיפרתי כל משפטי פיך. בדרך עדותיך ששתי כעל כל הון, בפקודיך שיחה, ויביט אורחותיך. בחוקותיך אשתעשע, לא אשכח דבריך. גמול על עבדך אחיה, ואשמרה דבריך. גל עיני ויביטה, נפלאות מתורתך. גר אנוכי בארץ, אל תסתר ממני מצוותיך, גרס נפשי לתאווה. אל משפטיך וכל עת, גערת זדים ארורים, השוגים ממצוותיך. גל מעלי חרפה ואבוז, כי עדותיך נסרתי, גם ישבו שרים בי נדברו. עבדך ישיח בחוקיך, גם עדותיך שעשועי, אנשי עשתי. דבקה לעפר נפשי, חייני כדבריך, דרכי סיפרתי, ותענני, למדני חוקיך. דרך פקודיך אבינני, ואשיח בנפלאותיך. דלפה נפשי מתורה, קיימני כדבריך, דרך שקר הסר ממני, ותורתך חונני, דרך אמונה בחרתי, משפטיך שיוויתי, דבקתי ועדותיך. אדוני אל תבישני, דרך מצוותיך ארוס, כי תרחיב ליבי, הורני אדוני דרך חוקיך. ואסרנה עקב, אבינני באסרה תורתך, ואשמרנה בכל לב. אדריכני בנתיב מצוותיך, כי בו חפשתי את ליבי אל עדותיך. ואל אלבסע, העבר עיני מראות תשע, בדרכיך חייני, הקם לעבדך אמרתך, אשר ליראתך, העבר חרפתי אשר יגורתי, כי משפטיך טובים. הנה תאהבתי לפקודיך, בצדקתך חייני, ויבואוני חסדיך אדוני. תשועתך כאמרתך, ואענה חורפי דבר. כי בטחתי בדבריך, ואל תסל מפי דבר אמת עד מאוד, כי למשפטיך ייחלתי, ואשמרה תורתך תמיד לעולם ועד. ותלך ברחבה, כי פקודיך דרשתי, ואדברה ועדותיך נרד מלכים ולא אבוש, ואשתעשע במצוותיך אשר אהבתי, ואסחפי אל מצוותיך אשר אהבתי, ואשיחה בחוקיך. זכור דבר לעבדיך, על אשר יחלתני, זאת נחמתי ועוני. כי אמרתך חייתני, זדים אליסוני עד מאוד, מתורתך לא נטיתי. זכרתי משפטיך מעולם אדוני, ועת נחם. זלעפה אחזתני מרשעים, עוזבי תורתך. זמירות היו לי חוקיך בבית מרורי. זכרתי בלילה שמך אדוני, ואשמרה תורתך. זאת הייתה לי, כי פקודיך נסרתי. חלקי אדוני אמרתי, לשמור דבריך. חיליתי פניך וכל לב, חונני כאמרתך. חשבתי דרכי, ואשיבה רגלי אל עדותיך. חשתי ולא התמהמהתי, לשמור מצוותיך. חייב לרשעים היועדוני, תורתך לא שכחתי. חסות לילה קום להודות לך על משפטי צדקיך. חברני לכל אשר יראוך, ולשומרי פקודיך. חסדך אדוני מלא הארץ, חוקיך למדני. טוב עשית עם עבדך אדוני, כדבריך טוב טעם ודעת למדני, כי במצוותיך האמנתי.
תרמי עיני אני שוגר, ועתה אמרתך שמרתי, טובתה ומיטיב, למדני חוקיך, תפלו עלי שקר זדים, אני בכל לב אסור פיקודיך, תפש כחלב ליבם, אני תורתך שעשעתי, טוב לי כי עונתי, למען אלמד חוקיך, טוב לי תורת פיך, מאלפי זהב וכסף. ידיך עשוני ויכוננוני, אבינני ואלמדה מצוותיך, יראיך יראוני וישמחו, כי לדבריך יחלתי, ידעתי אדוני כי צדק משפטיך, ואמונה עיניתני, יהי חסדך לנחמני, כי אמרתך לעבדיך, יבואוני רחמך ויחיה, כי תורתך שעשועי, יבושו זדים כשקר עיוותוני, אני אשיח בפיקודיך, ישובו לי יראיך, ויודעי עדותיך, יהי ליבי תמים בחוקיך, למען לא אבוש. קלת לי תשועתך נפשי, לדברך יחלתי, קלו עיני לאמרתך, לאמור מתי תנחמני, כי הייתי כנות בקיטור, חוקיך לא שכחתי, כמה ימי עבדיך, מתי תעשה ורודפי משפט, קראו לי זדים שיחות, אשר לא כתורתך, כל מצוותיך אמונה, שקר רדפוני עוזרני, כמעט כלוני בארץ, ואני לא עזבתי פיקודיך, כחזיך חייני, וישמרה עדות פיך. לעולם אדוני, דברך ניצב בשמיים, לדור ודור אמונתך, כוננת ארץ ותעמוד, למשפטיך עמדו היום, כי הכל עבדיך, ולתורתך שעשועי, אז עבדתי ועוני, לעולם לא אשכח פיקודיך, כי בם חייתני, לך אני הושיעני, כי פיקודיך דרשתי, לי קיבור רשעים לאבדני, עדותיך אתבונן, לכל תכלה ראיתי כס, וחווה מצוותיך מאוד, מי ייתן ציון ישועת ישראל, וישוע אדוני שבות עמו יגל יעקב ישמח ישראל, ותשועת צדיקים מאדוני, מעוזם בעצר, ויעזר אדוני ויפלתם, פלתם רשעים ויושעים כי חסו בו, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.